החד מיניים שעולה מדי פעם על הפרק, והיחס של החברה הדתית אליהם, איך צריך להתייחס אליהם? חד משמעית, באהבה, בחמלה, אין שני צדדים לשאלה הזו. זאת הייתה תמיד הגישה של כל היהדות, הרבנים לדורותיהם, שישראל, אף הפי שחטא ישראל הוא, אין שאלה פה של זהות, אין שאלה פה של איום. פשוט צריך לאהוב כל בן אדם, זה התפקיד. וזה הרבי מלובביץ' אגב, לימד את כל השליחים שלו. הוא אמר להם, התפקיד שלכם זה לאהוב, לא לשפוט. וזה מה שהם עושים במיטבם בכל העולם. הם פשוט מושיטים ידיים לאהבה, זה מה שהחסידות לימדה אותנו, זה מה שמשה רבינו לימד אותנו. אין שום צד שני לשאלה. אני גדלתי על יהדות, על ציונות דתית, על אורתודוקסיה, שפתוחה בעצמה, שמאמינה בדרכה. לכן היא לא מאוימת. כשבן אדם מאמין, הוא לא מרגיש מאוים, הוא לא מרגיש מאוים מאנשים שלא עושים כמו, הוא לא מרגיש מאוים מאנשים שלא חושבים כמו. רבי מקוצק אמר, יש משפט בגמרא, כשם שדעותיהם של אנשים, פרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. עכשיו, הוא אומר, אף אחד לא מאוים מזה שמישהו אחר נראה אחרת ממנו, אז למה זה מאיים עליך שמישהו דעתו שונה משלך? למה אנשים לא מתעצבנים על זה שמישהו לובש בגדים אחרים, לא מתעצבנים שמישהו חושב אחרת? כשמישהו מתעצבן, זה תמיד, או כמעט תמיד, סימן לזה שמשהו מאיים עליו. משהו אומר, רגע, אולי אני לא בסדר, אולי אני לא קולט משהו. ומאוד מאוד קשה לחיות עם התחושות המפוצלות בתוכנו. כשאנחנו שונאים מישהו, אנחנו בעצם שונאים את עצמנו כשאנחנו פוגשים את השנאה בתוכנו. הכי קשה לנו עם עצמנו, לא עם הזולת. אז תמיד קל להעביר את זה למישהו אחר. רב קוק זצ"ל אמר, כשאנחנו רואים קבוצות שמדברים תמיד בכעס, זה כעס על עצמם שיש להם. אז הציונות הדתית, הרבה מהכעס, בעצם כעס על עצמנו, שאנחנו מפחדים לפעמים לשאול את עצמנו. אבל זה מהדברים שאין מספיק חינוך בהוראת היהדות, בישיבות, באולפנות מכללות לאינטרוספקציה, להתבוננות פנימית על עצמנו. המילים האחרונות של בעל שם טוב בחיים שלו, לתלמידים שלו, היו תמיד תחשדו בעצמכם. לא בדיוק במילים אלו, אמר את זה דרך פסוק. תמיד תחשדו בעצמכם. ואז אולי יהיו רגעים של השם שמיים. דיברת על זה שצריך לכבד, גם אם זה מתן לגיטימציה במצעדי גאווה למיניהם? יפה ששאלתם. תראה, מצעדי גאווה זה לא תנאי קאפ אוף טי. אני אנסה להבין אותם, אני חושב, יש פה שם דברים שבצורה טבעית, לא לטעמי, נגיד את זה בצורה כזו. מצד שני, אני יכול להבין, זה אנשים שמרגישים הרבה דיכוי. הם סובלים. הרי אתה לא רואה אנשים שעושים מצעד הטבעונים, מצעד הצמחונים. למה כל הצמחונים בארץ, שהם די לוחמניים בנושא הזה לפעמים, כל שכן הטבעונים, למה הם לא עושים מצעד הטבעונים? בגלל שהם לא מרגישים שאנשים נלחמים נגדם. הם מיסיונרים הרבה מאוד פעמים, הטבעונים. כן? הם יתנו לך תחושות אשמה על זה שאתה בכלל שותה חלב, אני לא מדבר בשר חלילה. כן? אבל הם לא עושים מצעד כזה, כי אף אחד לא מדכא אותם. אתה לא רואה דברים כאלו, אבל אתה רואה מצעד של אנשים שמרגישים כל כך מדוכאים, שהם צריכים לעשות סוג של מצעד סולידריות, לא להרגיש לבד, כי זה להיות הומוסקסואל, הרבה מאוד פעמים זה מאוד בודד. זה אומר, זה כמעט בלתי אפשרי, אני מדגיש את הכמעט, להקים משפחה רגילה, מסורתית וכן הלאה. זה לא מקום כזה, זה מקום של בדידות. אז אני יכול להבין את זה, אני לא מסמפת את זה, אבל להילחם נגד זה, זה נראה לי כמו שבקוצקה אומרים, אי אפשר לגרש חושך עם התתה. רב קוק אמר משפט כל כך נפלא, שהלוואי וכולנו היינו חורטים, הצדיקים התורים אינם קובלים על הרשע, אינם נלחמים בבערות, אינם נלחמים בכפירה. אז איפה הדרך של רב קוק לימד אותנו לעומת הדברים האלו? אגב, אתה מאמין בטיפולי המרה? זה לא שאלה של מאמין. כשאני יושב בתור מטפל, ונניח יבוא אליי מישהו הומוסקסואל, אני אנסה להבין מה הוא רוצה. עכשיו, הגישה שלי היא דינמית. ולכן הגישה תהיה לנסות להבין, לעזור לבן אדם להבין ולראות ולפגוש את עצמו יותר ויותר. הרי התפקיד שלי זה לא להגיד לו תעשה ככה או אל תעשה ככה. התפקיד שלי לנסות לבות אותו, להיות איתו, להיות עם מצב של אמפתיה, כך שהוא יוכל להרגיש מי הוא ומה הוא. מה יקרה כשהוא עושה את זה, זה בידיים שלו. זה כמו בן אדם שמתלבט נניח אם לעבוד או לשבת בבית בטל.
אני אנסה לעזור לפגוש את הסתירה בתוך עצמו. אם בן אדם פוגש את הצדדים השונים בתוכו, אולי הוא יבחר בצורה שונה מה שהוא חשב שהוא צריך לבחור. אבל התפקיד של הצדיק זה לשקף מישהו. רב נחמן אמר, הצדיק הוא מראה. מידת האפשר, המטפל מנסה לשקף לאנשים, כמו שהרב מנסה לשקף לאנשים. כשאנשים היו באים אליי בשאלות בהלכה, אני לא מדבר שאלות פשוטות, חד משמעיות, אז הייתי מנסה לעזור להם לראות את הצדדים השונים. הם לא צריכים שאני אגיד להם מותר או אסור. שאלות, רוב השאלות, אם זה ברור, זה ברור. אבל לעזור להם להגיע לאמת, וזה הרבה יותר עבודה, כי להגיד למישהו מותר או אסור, לוקח שתי דקות. לשבת איתו, ללמוד את הסוגיה, לוקח שעות על גבי שעות, אבל המטרה של רבנים ופוסקים צריך להיות לעזור לאנשים לגעת בנשמה האלוקית שבתוך עצמם. רבים מהם טוענים שטיפולי המרה הם שטויות. זה תחום שאני לא מספיק מומחה בו. לפני שנים סיפר לי זה שעשה את הסרט לפניך ברעדה, זה סרט על הומוסקסואלים דתיים, שהוא דיבר, אם אני לא טועה, זה היה מרבל יושיב. סטיב גרינבון, רב סטיב גרינבון. והוא אמר שבל יושיב אמר, אני לא מבין, מה מושך אותם להיות עם גברים? אז הוא אמר לו, ואתה מבין למה בן אדם נמשך לנשים? ואז אור הוא פונה והוא אמר, זה טייבה. ופתאום הוא הבין, זה טייבה, כמו שזה לא מובן שבן אדם נמשך לאישה, זה לא מובן שבן אדם אחר נמשך לגבר. אז אפילו רבל יושיב הבין שזה לא משהו מובן. עכשיו, קשה מאוד לדמיין, רוב אנשים לא הומוסקסואלים לא יכולים לדמיין שימשכו למישהו מאותו מין. לא יכולים לדמיין. אז אם אני אוכל לדמיין שאני יכול להימשך למישהו מאותו מין שלי, יכול להיות שאני אוכל לחשוב על השאלה, אבל לפני שדנים בשאלה, כל מי שדן צריך לשאול, האם אני הייתי יכול לשנות את הנטיות שלי כן להיות הומוסקסואל? כי זו אותו שאלה. אם אתה עונה על השאלה, לא, אני לא יכול להשתנות, אז איך אתה יכול לצפות מישהו אחר כן להשתנות? בנושא אחר, לגבי מציאת בן או בת זוג, איך אתה מסביר את זה שהרבה מהצעירים הדתיים בוחרים להתחתן בגיל מאוחר? וכבר, אתה יודע, לא קופצים לחופה בגיל 20. אני חושב צריך לא לכלול את כולם בסל אחד. כן? כלומר, כשאתה אומר בוחרים להתחתן בגיל מאוחר, אני לא יודע אם יש כל כך הרבה שבוחרים להתחתן בגיל מאוחר. יש הרבה שאומרים, אחרי שאני אלמד, אחרי שאני אגמור תואר, אחרי שיהיה לי מקצוע, אז אני אתפנה לחפש. ויש כאלה שלפני כן הם לא יוצאים בכלל בדייטים. אני לא אומר שיש הרבה, אבל יש... עכשיו, גם לאנשים כאלו זה יכול לקרות שבאמצע הם יפגשו מישהי, היא תפגוש מישהו ויתאהבו, והתחתנו הרבה לפני שהם חשבו. אבל אני לא חושב שרובם בוחרים באיזושהי צורה. אני חושב שהשאלה צריך להיאמר, אולי אפילו בצורה הפוכה. יש כאלו, לא מעט, הרבה מאוד, שבגלל החינוך שלהם מתחנכים מגיל מאוד צעיר שזה רצוי וראוי להתחתן בגיל צעיר. כן? בגיל 20, אולי לפני כן, יש הרבה מהם שמתחנכים לזה. ואז הראש שלהם זה ככה מתחילים. והרבה מהם, החשיבה שלהם היא, אני רוצה לעבוד את השם. בין אם אני אהיה בתחום ההוראה, בין אם אני עורך דין, בין אם אני אהיה אקטואר או איש מחשבים, אני רוצה לעבוד את השם. הצורה שאני מאמין שהכי טוב לעבוד את השם זה עם בת זוג. מוצאים בת זוג, במקרה הטוב, זה שותפות לעבודת השם. עכשיו, יש כאלו, ואני לא אומר שהם רוצים פחות לעבוד השם, מרגישים, בשבילי עבודת השם זה יותר מתאים, בגיל יותר מאוחר להתרתן וכן הלאה. יותר קשה הרבה מהמים להתאהב בקלות, בגלל שהבן אדם הוא יותר מסוים, יותר מוגדר. שניים מהבנים שלי התחתנו בגיל צעיר, 21-22, כי קרה שהם פגשו מישהי מקסימה, יש לי קלות מדהימות, והתאהבו ואוהבים, וזה היה מתאים להם. אבל לא בכך חיפשו להתחתן. ולפעמים, בציבור שלנו, לפעמים זה קורה שפוגשים, פוגשות, ואמרו לדבק טוב. אחרי גיל מסוים, לפעמים זה יותר קשה. ולא רק שיותר קשה, אלא בן אדם לפעמים הוא לא מתאהב כל כך בקלות, כי להתאהב, באנגלית הביטוי to fall in love. זה ביטוי מאוד יפה, זו נפילה. זה איבוד השתונות. זה שיגעון, זה כמו שרמה אומר, בהוותה תשגה תמיד, כאדם שאוהב אישה, כך אדם צריך לאהוב את החוכמה. אבל זה יותר קשה כשיש לבן אדם יותר פחדים, ויותר שמירה על עצמו לפעמים, ודברים יותר מסוימים. ולפעמים גם אנשים לא למדו מה באמת הכי משמעותי בקשר. לא רשימת הצלחות, לא שהבן אדם הזה הוא שירת פה, היה קצין שם, תורה כזה,
עושר כזה, כבוד כזה, נראה ככה, נראית ככה, אלא הדו-שיח שיש בין הזוג. עכשיו, זה לא אומר שהדברים האלו לא מרכיבים, אבל הדבר שהכי מושך שני אנשים להיות זה עם זה, זה בדרך כלל, אם הם באמת מכוונים ולא מחפשים תארים, בת זוג שמתגאים בה, בן זוג שמתגאים בה, זה סוג של דו-שיח שנמשך. אני נזכר, לפני הרבה שנים אכלתי סעודת שבת אצל הרב ויקטור נמצל, הרב של הרובע, לימד בישיבת הכותל הרבה שנים, אכלתי סעודה אצלו, והוא שאל איפה הבן נמצא, ואשתו אמרה, אוי, הוא בטח נמצא עם ארוסתו, אין הם שעון אצלהם. זה מאוד יפה, משפחה חרדית, אבל הבן וקלתו, הם כבר היו מורסים, פשוט דיברו כל השעות הלילה, כי זה נורמלי כשאוהבים מישהי, שרוצים לדבר, לדבר, לדבר עוד ועוד. ושבן אדם נמצא בתוך שיחה, כי שיחה, מעצם המהות של שיחה, אין שם יותר או פחות. יש שני אנשים שנמצאים במצב של סקרנות, של גילוי. הסופר המפורסם אילן קונדרה אומר שאהבה היא חקירה מתמדת. אני רוצה להכיר את הזולת, אני רוצה לדעת את הזולת. אחרי שאלוקים מכה את איוב, אז מתחיל להיות אוהב השם. בגלל שהוא רוצה להבין יותר, אני רוצה להבין את האלוקים הזה. אז בעצם זה לפעמים הסקרנות אצל האנשים קצת פחותה. הרבה פעמים, פעמים אתה תמצא אנשים שהם עוסקים בגיאוגרפיה, וגיאולוגיה לא יעניין אותם, כי לא, אני רק בגיאוגרפיה. אנשים שעוסקים בתחום מסוים, ואז חסרנו את הסקרנות לגלות את הזולת. אבל כשיש את הסקרנות הזה, אז אפשר, כי סקרנות זה מקום שבן אדם פתוח. ילדים, אם הם לא סקרנים, משהו קצת חסר אצלהם. זה מצב לא בריא. יש אנשים שעד גיל 100 סקרנים. כל דבר מסקרן אותם. זה מה שנקרא בשפת חז"ל, תמיד חכמים, לא, בזקנותם נעשים יותר חכמים, כי הכל מסקרן. עכשיו, אם הבן אדם מאבד את היכולת להסתקרן, הוא עשוי לאבד את היכולת לאהוב. והמקום, למשל, כשאנשים לפעמים באים אליי לטיפול, כן? אנשים שלא מצאו בת זוג, או לפעמים זה יכול להיות טיפול זוגי, המקום שהכי חשוב להזמין אנשים, לאפשר להם, זה להסתקרן אחד לגבי השני. כי אז הוא לא שואל, היא כזאת או לא כזאת, אלא יש לי עניין. מעניין מה שאתה אומר, מעניין מה שאת אומרת. ואז כבר יכול להיווצר חיבור. אני זוכר את עצמי בן 20, יוצא עם מישהי ושואל אותה, מה את מחפשת בגבר? והיא עונה לי, אני מחפשת שהוא יהיה, ילמד, שיעבוד בככה וככה. וזה. והיום, כשאני כבר בן 29, כשאני שואל אותה מה את מחפשת, היא עונה לי, אני רוצה שותף לחיים. מה ההבדל בין גיל ה-29, בקשות של גיל 29, לגיל 20? אני חושב שזאת שאמרה לך שאני מחפשת שותף לחיים, התבגרה בצורה הראויה. כלומר, יש הרבה ביטויים שאפשר לתת לאהבה, ואמרתי לפני כמה רגעים אחד מהם, אבל ביטוי אחר זה עד. מה זה אומר עד? זה אומר שמישהו שעושה את החיים שלי יותר אמיתיים, יותר ממשיים. אני מספר לו את היום שלי, מספר לה את היום שלי, והדברים קמים עוד פעם לתחייה ואני מבין את זה יותר. הוא מתרגם במובן העמוק של המילה, שאני רואה את החיים שלי מאוד זווית, היא רואה את החיים שלה מאוד זווית, עוד אפשרות ועוד אפשרות. וזה שהיא רוצה שותף לחיים, זה אומר, אני לא מחפש את מישהו שאולי ישים את הכסף על השולחן, או שיהיה רק אבא לילדים שלי, אלא מישהו שאני מרגישה שכשאני מגדלת את הילדים, אני מגדלת ביחד. יש הרבה זוגות, למשל, כשמגדלים את הילדים, אז בזמן שהוא עושה מנוחת צהריים, היא משחקת עם הילדים. בזמן שהיא עושה מנוחת צהריים, הוא משחקת עם הילדים, כי זה מאוד מאוד מעייף. אבל לפעמים מפספסים את הכיף של לעשות זה ביחד, בשותפות. וכששני אנשים בשותפות זה ריקוד, הם עוקדים ביחד, משלימים זה את זה, אולי אפילו רבים זה עם זה, אבל יש משהו לצמוך גם מזה, אז זו בקשה בוגרת למישהי, למישהו שיכול להיות ממש שותפים, כמו אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, שניים שבאמת ביחד. הרמב״ם אומר שהחברות הגבוהה ביותר, זה לא חבר תועלת ולא חבר מנוחה שמרגישים רק טוב, אלא מעלה, שניים שמחפשים את הטוב
ביחד, זה שותף לדרך, כן? כמובן, יש לו אולי את החיים שלו, יש לה את החיים שלה, מעטים הזוגות שממש 24-7 גם עובדים ביחד. אבל יש איזה שותף, תחושה שבן אדם לא לבד, תחושה שבן אדם חי, חיה מתוך סוג של דו-שיח מתמשך, שנמשך במטבח ונמשך בעבודה ומילדים ובמיטה ובלימודים ובתפילה ובכל. זה איזשהו דו-שיח מתמשך. ונוגע למה ששאלת אותי בהתחלה לגבי אם יכול להצליח זוג שאחד דתי ואחד חילונית או כדומה, זה יכול להצליח בהרבה נסיבות, ואחד הנסיבות זה שאם הם יכולים לדבר על הדברים באמת. מה, באמת אתה רואה דברים ככה? אני רואה אחרת. מה, אתה רואה את זה ככה? אני רואה... אבל יש סקרנות הדדית. אפשר, מישהו פעם אמר לי, יש הרבה נשים דתיות שמקפידות על קלה חמורה, שאני לא יכול לדמיין את עצמי, נמצא לי אדם איתם ליד שולחן שבת. והוא אומר, פגשתי נשים לא דתיות, אבל מרגישות מה זה תחושת שבת, מרגישות איתם אני יכול להרגיש ברית. הן אומרות, תעשה קידוש, אני איתך בזה. והם מרגישים לפעמים שדף, לא דווקא, אבל לפעמים זה לא קשור מישהו שומר מצוות או לא, אלא אם יש לו את הנשמה היהודית שפועמת שם, את הרב קוק כבר ציין שהגודל הנשמה, הפי הזוהר כמובן, זה לא תלוי בהכרח אם מישהו שומר מצוות או לא, אלא זה כלים לדברים שמעבר. ואז אם היא יכולה לדבר איתו על הדברים והוא סימפטי והוא איתה, אני מרגיש סוגות ששנים זה עובד טוב אצלהם, כי יש באמת, באמת את האהבה הזו. זה כבוד שבן אדם באמת מכבד את הזולת ומרגיש שיש לו מה ללמוד ממנה ושיש לה מה ללמוד ממנו ויש כבוד עמוק. אנשים, מישהו פעם ציין לי שיותר משרב קרליבך, שכולם זוכרים כמה שהוא דיבר על אהבה, דיבר על אהבה, הוא דיבר לא פחות אם לא יותר על כבוד, על כמה ש... ילדים זקוקים, רוב רואים אוהבים את הילדים, אבל ילדים זקוקים להרגיש שמכבדים אותם, כל בן אדם זקוק לזה, באמת זקוק בצורה עמוקה, שבמין כבוד הדדי לא ילך. אבל גם עם זה צריך עבודה, והרבה זוגות טועים שחושבים ש... שהעבודה על הזוגיות, זה... שהזוגיות שייכת לטור של ה-entertainment, של הכיף של החיים, במקום לסכור, לא, זה צריך להיות לטור של שעות עבודה. אחד הדברים הכי נפלאים שפעם שמעתי מישהי, סיפרה 37 שנים אני נשואה, כל שנה בעלי ואני תופסים צורה חדשה, דרך חדשה, עיסוק משותף לעבוד על הזוגיות שלנו. כלומר, זה, אם אנחנו עובדים על זה, אז יש גם את כל הדיבידנדים, את כל הכיף שבדברים. אז שום דבר אולי לא מספיק, אבל כשאנשים מחליטים אנחנו רוצים לעבוד, אז יש לזה הרבה סיכוי.